אבא, אני מתקשר לך כבר יומיים, אתה לא עונה לי. אוש! מה אתה עושה על הרצפה? אני רציתי לגוון קצת מהספה. כמה זמן אתה כבר ככה? לא יודע, זה תלוי. במה? איזה יום היום? אבא, אתה לא חושב שהגיע הזמן שתצא קצת? אולי תמצא חברה סוף סוף? לא, אני מנסה כל מיני דברים, אבל אני מנסה אפילו גם את האפליקציות האלה של הדייטינג וכל זה. לא יודע, זה לא, אני... הייתה שם איזו אפליקציה אחת שהפנתה אותי למישהי מבצרה, כאילו שיש כזה מקום. ואפליקציה אחרת הפנתה אותי למישהי שקוראים לה סיגי, ולא בקטע אירוני. ואפליקציה אחרת הפנתה מישהי שרוצה אותי. מה, זה אין להם סינון שם? אולי צריך להרחיב את מאגר החיפוש. אולי צריך אפליקציה שמחפשת לא רק במאגר חיפוש של עצמה, אלא של כל האפליקציות. או אפילו של הרשתות החברתיות. אבא, אנחנו יכולים לעשות את זה בעצמנו, אנחנו נעשה מיליונים. בעצמנו? גם אם אין אפליקציה כזאת, בטח ייקח לנו שנים. סיימתי. מה סיימת? טוב, עכשיו אני רק צריך להכניס נתונים. מה אתה אוהב לעשות בזמן החופשי שלך? אני? כן. להיות בבית. מה התחביבים שלך? שלי? להיות בבית. אוקיי. מה הצבע האהוב עליך? עליי? כן. תלוי. במה? תלוי בצבע של הבית. טוב, עכשיו אני רק מכניס את הנתונים לרשתות החברתיות, ו... או, מצאתי לך מישהי מושלמת. קוראים לה מישל, אני אשלח לך את הפרטים שלה ותקבעו. מישל? וואו, טוב, אני יודע כבר איפה נבלה. לא בבית. חדר מדרגות, זה גם נחשב בית. צפו, עונה שנייה, כל יום בערוץ זום. מה שבא לכם.